שלום לכם ילדים חמודים. שלום לך הרב יואל. בוקר טוב ילדים מתוקים. בוקר טוב הרב יואל. מה שלומכם? ברוך השם הכל בסדר. תודה. רבה. ובכן ילדים חמודים, אנחנו כבר עברנו את חג, את ליל הסדר. ילדים, אני אשאל אתכם שאלה. מי שתה יין בליל הסדר? אני! יאו, יפה מאוד. ומי אכל מצות? אני! יו, איזה יופי. ומי נשאר לאפיקומן? אני! כמעט כולם. איזה יופי. ובכן ילדים חמודים, אתם זוכרים שסיפרנו על פרעה ועל משה? ואז בני ישראל יצאו ממצרים, אבל הסיפור לא נגמר. עכשיו אנחנו נמשיך. מוכנים? כן! בני ישראל יצאו ממצרים, ומשה רבנו לקח אותם בדרך. ובדרך תגידו לי ילדים, היה להם מה לאכול, נכון? לא. מה היה להם? לחם? מצה! מה, עוגות? מצה! מצה! היה להם רק מצה. לכן גם אנחנו אוכלים מצות. משה רבנו הלך עם בני ישראל, והם יצאו ממצרים, והלכו אל המדבר. יום, ועוד יום, ועוד יום. וכך הם הלכו, והלכו, עד שהגיעו ים, ים סוף. לאן נלך עכשיו? שאלו האנשים את משה. מלם, בוא נראה. סבלנות. ובינתיים, באותו זמן, בארץ מצרים, היה המלך פרעה. פרעה פתאום חשב, היי, מה זה? למה עשיתי את הטעות הזאת? למה הוצאתי את בני ישראל ממצרים? שמעתי שהם מסתובבים במדבר והם לא יודעים לאן ללכת. אולי אני אצא ואני ארדוף אחריהם. חיילים! פרשים! רוכבי הסוסים! תכינו מהר את הסוסים ואנחנו נלך לרדוף אחרי בני ישראל. ונתפוס אותם, ונחזיר אותם למצרים, והם ימשיכו להיות עם של אבא דים. רעיון מעולה. מהר, מהר, המצרים לקחו את הסוסים והכינו אותם, ואז פרעה ניגש ואמר, רגע, אתם יודעים שאנחנו חזקים, נכון? כן. אז בואו נקשט את הסוסים ואת המרכבות בקישוטים, בזהב, בכסף, ביהלומים, וניקח המון תכשיטים על הבגדים. וכך לקחו את כל הדברים. בואו נרדוב אחריהם, קדימה, דיו, הופ! אוכבים מהר, נרוץ, נרוץ, נתפוס אותם. שמעתי שהם הגיעו לים סוף, בואו נתפוס עליהם, נתפוס אותם, הם לא יודעים לאן ללכת. כך רדפו בני המצרים אחרי בני ישראל. באותו זמן, בני ישראל עומדים בים, מסתכלים ימינה, מסתכלים שמאלה, יש מדבר, אי אפשר להסתובב שם, יש חיות רעות. מסתכלים קדימה, אוי, יש פה ים מקדימה. מסתכלים אחורה, וואו, תראו, תראו, תראו. תראו, המצרים באים, הם מתקרבים, הם עם סוסים. כן, כן, זה המצרים. ואז התחילו בני ישראל לריב, הם לא ידעו מה לעשות. אחד אומר, אני מציע שנחזור למצרים וכבר נחזור להיות עבדים. בא מישהו אחר ואמר, מה פתאום? אנחנו חזקים!
אנחנו נציא את החרבות שלנו ונלחם במצרים ונהרוג אותם. באו אחרים שאמרו, היי, אנחנו לא כאלה חזקים, אולי פשוט נלך לשחות בים, אולי נשחה בים. והאחרונים אמרו, לא, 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 אנחנו נתפלל להשם, והשם יעזור לנו. מה קרה? מה עשו? עם ישראל לא ידעו מה לעשות. הם פנו למשה. ומשה אמר, רק רגע אני אשאל את השם. השם אמר שלא לחזור למצרים. וגם לא לחזור, לא ללכת לים, לקפוץ לים. השם לא אמר להתפלל. השם אמר שהוא יילחם ואנחנו נחכה בסבלנות. אוי, אבל מה יהיה? השם, אני אתפלל לך, מה לעשות? השם אמר למשה, שתגיד לבני ישראל שפשוט ייכנסו לים. יתחילו ללכת לכיוון הים. בני ישראל, תיכנסו לים ותמשיכו ללכת בים. מה, איך אפשר? מה נעשה? אנחנו לא יכולים. עד שהגיע איש אחד מבני ישראל שהוא לא פחד, הוא היה מאוד אמיץ. והוא אמר, אם השם ציווה אותנו, קראו לו נחשון, נחשון בן עמינדב. אם השם ציווה אותנו, אני אכנס. ונחשון נכנס לתוך הים. בהתחלה המים הגיעו לו לברכיים, לרגליים. הוא נכנס יותר עמוק והמים עלו והגיעו לו לברכיים, ועלו והגיעו לו לבטן. הוא המשיך ללכת עוד בתוך המים, בתוך המים, עד שנהיה יותר עמוק, זה הגיע לו כבר לצוואר. הוא הפסיק ללכת, ילדים? נחשון המשיך להתקדם בתוך המים, והמים עלו והגיעו לו לפה. הוא הפסיק? לא. הוא המשיך ללכת, הוא כבר הגיע לו לאף, והוא כבר לא מצליח לנשום. בדיוק באותו הרגע השם אמר למשה, תיתן מכה עם המטה שלך במים. ומשה לוקח את המטה, נוטה אותו על הים, והים נפקע לשניים. ים בצד ימין, ים בצד שמאל, ובאמצע יבשה. וואו, איזה נס, איזה הפתעה, לא חשבנו. ככה ללכת בתוך הים, ביבשה, בתוך הים, ביבשה? כן, הרצפה יבשה. נכנסו בני ישראל ונכנסו לתוך היבשה, באמצע הים. המים היו מצד אחד כמו חומה, ומצד שני עוד חומה, ובאמצע בני ישראל הולכים. ובאותו זמן, שמחה גדולה לבני ישראל. איזה יופי! אפשר לראות גם את הים! איזה דגים יפים! איזה דברים מהממים! אפילו מהקירות לקיקו דבש, והיה שם עצים פורחים עם פירות טעימים, פשוט מיוחד. בני ישראל הלכו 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 ונכנסו לים. פרעה גם אמר לחיילים שלו, היי, תיכנסו גם אתם לים, בואו נרדוף אחריהם בתוך הים. וכך בני ישראל מתקדמים בתוך הים, ופרעה נכנס לים, ורודפים, רודפים, רודפים, אבל לא מצליחים להתקרב, כי היה שם חושך וענן וערפל שהסתיר למצרים את בני ישראל. אבל בני ישראל סיימו לעבור את כל הים, האחרון של בני ישראל כבר יצא מהים, והמצרי האחרון כבר נכנס לתוך הים, ואז פתאום הים חזר למקום שלו. כל המים כיסו את המצרים, והמצרים טבעו בתוך הים. בני ישראל יצאו
והיו בחוץ. ואז הם ראו פתאום את כל המצרים שמתו בים. ואז הם אספו ולקחו את כל התכשיטים, את הכסף, את הזהב של המצרים. ומזה נהיו עשירים גדולים. אתם יודעים מה קרה אחר כך? בני ישראל שרו שירה, שמחו מאוד, אמרו תודה לאשר, יצאו בשירה וריקודים. ואפילו אחות של משה, שקראו לה מרים, מה היא רוצה להיות מרים? אחות של משה שקראו לה מרים, יצאה עם כל הבנות של בני ישראל, של היהודים, ועם התוף, ושרו שירה, ואמרו לה השם טוב. זה מה שאנחנו עכשיו חוגגים בסוף חג הפסח. יופי, את שמחה שיצאת מהים? מדהים. יופי, בואי תעמדי פה לידי. ילדים, אנחנו כבר מגיעים לסוף חג הפסח, וזה בדיוק הזמן שבני ישראל עברו את הים. אז לכן אנחנו שמחים, ויש לנו עוד חג של שביעי של פסח. תודה רבה ילדים חמודים. תודה רבה יואל. להתראות ילדים מתוקים. להתראות. שלום.